אמרו רבותינו זכרונם לברכה, כשירד הקדוש ברוך הוא על המצרים במצרים, ירדו עמו 9,000 רבבות מהם מלאכי אש ומהם מלאכי ברד ומהם מלאכי זיע ומהם מלאכי רטט ומהם מלאכי חלחלה ורטט וחלחלה וחזת למי שהוא רואה אותם. אמרו לפניו ריבונו של עולם, ואנו מלך בשר ודם, כשהוא יורד למלחמה שריו ועבדיו נקיפים לכבודו, ואתה מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא דיין עלינו שאנחנו עבדיך והם בני בריתך, נרד ונעשה עמם מלחמה. אמר להם, אין דעתי מתקררת עד שירד, אני בעצמי, אני בכבודי, אני בגדולתי, אני בקדושתי, אני אדוני, אני הוא.